כבר יש שתי סוגים של פחדים. פחדים של רגשות שהוא יצר אותם, פחדים שהם באנושות של כל אדם יש לו כוח שרידה איך לשרוד, שזה האותות של השרידה שאלוקים נתן לאדם לשרוד בטבע, בעולם, בחיים, שזה נותן אותות. דברים שבלב מפחידים אותו ומדיגים אותו. אז לכל אדם יש תופים רעשי רקע. ואדם רוצה שהרעשי הרקע האלה לא ירעישו לו והוא לא ישמע את מה שבאמת הוא פוחד. הרבה אנשים נוסעים לטיולים, למה? כי יש להם הרבה פחדים מהרבה עניינים, שהם באמת עניינים רציניים, והם עושים רעשי רקע בטופים עם הטיול. הרבה אנשים הולכים למסעדה, למה? זה רעשי רקע של טופים בשביל לא לחשוב על הבעיות שיש להם. הרבה אנשים שותים אלכוהול, למה? כי יש להם בעיות והם זה טופים אלכוהול, לא לשמוע את הבעיות שיש להם. עכשיו, הטופים האלה, האם הם מעבירים את הבעיות? לא. הבעיות חוזרות ביותר, ביותר כובד אחרי שהאלכוהול הולך ואחרי שהמסעדה נגמרת ואחרי שהטיול נגמר. הרי אשר רקע ממשיכים. הטופים רק מבלבלים לתקופה של זמן. אז מה המולך היה עושה? רעשי רקע שלא תשמע את הילד בוכה באמת. שלא תראה את הילד מת באמת. והילד הזה, מה האדם הזה היה חושב? שהוא עושה טוב, הוא מרגיע את אלוקים, וככה הילדים שלו אחרים יישארו להיות חיים. אם כך, אדם שנותן צדקה, והצדקה הזה בשביל להרגיע את אלוקים, מדברים שהוא עשה, היא צדקה מסוכנת. אדם צריך לתת צדקה, או אני אומר, סל הזה לצדקה בשביל שיחיה בני, צדקה, לא בשביל שאלוקים כועס ואני מרגיע אותו. זה צדקה מסוכנת. זה צדקה שיש בה מעין המולך. אדם שעושה מעשה טוב שאלוקים לא יכעס, יש בזה כמין המולך. אז מתי שמתקשרים אליכם מקבר רחל או מאיזה קבר, ואומרים לכם תתרמו 24 תשלומים של 10 שקל או כמה, שלא ימותו לכם הילדים והמשפחה, זה המולך. ככה פעם בטלפון היה לנו הקלטות. זה המולך. זה המולך. אדם שאומר לאדם, תן צדקה שלא ימות לך הילד, תגיד לו, אני לא עובד עבודה זרה, לך מפה. תיתן צדקה וצדקה ותשובה ותפילה, מעבירים את רוע הגזרה, כן, תיתן. תיתן צדקה, מעשר כספים, כן, תיתן. עשית איזה עבירה, משהו לא טוב, ואתה רוצה לתת חומש יותר, אתה מעניש את עצמך על משהו לא טוב שעשית בכסף, תיתן. יבוא מישהו, יאמר לך שלא תמות, שלא יקרה לך, תאמר לו, תצא מפה מיד, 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 מיד. לא רק שאתה מחטיא אותי, אתה גם שם אותי בגדר של עובד עבודה זרה.